חן סולארי טועה, קריאף מקבל את הכדור, אליכן, אין עבירה, אומר וקסברגר. סגירה מצוינת של ורטה. בלו מחכה לכדור בתוך הרחבה, בלו מגיע ובועט פנימה, ואשדוד עולה ל-1-0. ירו בלו, כובש! איך נתנו לו להיות חופשי, איזה סיבוב נהדר הוא עושה. רואים פה הכנסת כדור מצוינת לאביטן, מכניס כדור רוחב טוב מאוד לפינה הקצרה, שוב פעם לבלו, בפעם הקודמת זה היה מצד שמאל, סיבוב טוב מאוד. יש פה חולמנות במרכז ההגנה של ביתר ירושלים, גם ניסו קפילוטו וגם טוניאס חולמים, סיבוב בכלילות בתוך הרחבה, זה לא יכול לקרות אפילו באימון. 1-0 מוקדם מאוד לאשדוד. פעולה טובה מאוד פה של ירו בלו, גם סיבוב על המקום.